ברוח הבוקר של יפן העתיקה, בין עצי במבוק ולחישות הנהר, עמד נגר זקן בשם הירושי. ידיו, שכבר רעדו מעט מהשנים, היו ידיים שיודעות לבנות חלומות. עשרות שנים הוא בנה בתים לאצילים, למשפחות צעירות, למקדשים. כל מסמר וכל קורה נגעה בהם נשמתו. אבל בוקר אחד הוא הניח את הפטיש על השולחן ואמר למעסיקו, ידיי עייפו, ליבי רוצה שקט. הגיע הזמן שאשוב לביתי ולגינתי. המעסיק, איש מכובד ששערו כבר החל להאפיר, הביט בו בעצב ואמר, הירושי, עשה לי טובה אחת אחרונה לפני שתנוח. בנה לי עוד בית אחד, אחרון, ואז תוכל לפרוש בכבוד. הירושי הנהן, אבל בליבו לא נותר עוד ניצוץ של תשוקה. הוא יצא לעבודה בלי שיר בלב, בלי להרגיש את הניחוח הטוב של העץ הטרי. הוא קנה את העצים הזולים ביותר, בחר בעריכים חסרי צבע, חתך מהר, דפק חזק, בלי אהבה. השכנים ראו ואמרו, מוזר, זה לא הירושי שאנחנו מכירים, הוא בונה כאילו הוא רק רוצה לסיים. יום אחר יום הוא עבד בלי חשק, והבית קם על תילו. הבית לא היה יציב, לא מדויק ובלי נשמה. כשסיים, הוא ניגש למעסיקו ואמר, הנה, הבית מוכן, זה הבית האחרון שלי. המעסיק חייך חיוך קטן, שלף קופסה מעץ, ובתוכה מפתח זהב. הוא הגיש לו את המפתח ואמר, הירושי היקר, הבית הזה נבנה עבורך, מתנה ממני על שנים של נאמנות. שתיקה נפלה. הירושי הרים את עיניו, המום. ידיו רעדו כשהחזיק את המפתח. הוא הביט שוב על הבית שבנה, על הסדקים הדקים בקירות, על החלונות הרופפים, על הגג שהניח בלי תשומת לב. גל של חרטה שטף אותו. הוא לחש בקול חנוק, לא רק ידעתי שזה הבית שלי, הייתי בונה אותו באהבה. בכל יום אנחנו בונים את בית חיינו, במילים שאנחנו אומרים, במעשים שאנחנו בוחרים, ובדרך שבה אנחנו מתייחסים לאחרים. אם נעשה את זה ברשלנות, נחיה בתוך קירות חלולים. אם נבנה באהבה, בסבלנות ובמסירות, נגור בבית של אור ושלווה פנימית.